עובדים מאוד מאוד קשה. חזרנו ממחנה אימונים ביפן, ממחנה אימונים בטורקיה, בשביל להגיע לאליפות עולם הכי מוכנים שאפשר. כן, אנחנו סוחטים כמה שרק אפשר הגז, אנחנו מתאמנים מאוד קשה, פעמיים, שלוש ביום, ואני מרגיש שאני נותן לעצמי את הכל. אני מרגיש שאני נלחם פה על המזרן באימונים, עד הרבה האחרונה, וככה גם אני באליפות עולם. אני מרגיש שאני מגיע כמו שפגיד צריך להגיע. מצב שבו אני יודע שאני אלחם עד הסוף, אני לא אדבר, תחושות שאני אוהב. תראה, מדליה באליפות העולם, מדליה זהב, קטר, מינון וקטר, זה משהו מוצא, אני חושב שעדיין היה. אני יודע לעשות, אבל אני מתקל לכם בשביל שזה יקרה, אני יודע שהתחושות הן מדהימות וההזדמנות לשמור סגנון של מדינה ערבית שלא כל כך מכירה בנו, לא כל כך אוהבת אותנו, בשבילי זה זכות, הזדמנות לשים את מדינת ישראל הקטנה במקום הכי גבוה של התחושה בכל המלחמות שיש לנו, בכל הפוליטיקה. אני יודע שאני נמצא במקום שיש לי את ה... אני אומר תודה על המקום הזה, אני יכול להשים את ישראל, שיש לו שליחות, ואני אלחם, זה גם המוטיבציה, חלק מהמוטיבציה שלי, לתחרות הזו, אני יודע שאני יכול להשים את ישראל, להראות את הפנים היפות של ישראל, על הצד הטוב ביותר, אם זה עם החברות עם האיראני, אם זה עם המיסק שלא לחץ לי את היד, שאני באמת ביקשתי ללחוץ לזה יד, זה הדבר היפה שבספורט, שאנחנו כן יכולים לנצל את הבמה הזאת, להראות לי אנחנו באמת חושבים בכל מה שאנשים חושבים בעולם עם כל הדיסאינפורמציה שיש ואני מרגיש בר מזל להיות במקום הזה זה אני מתאמן מאוד קשה אני מאוד מקווה לעמוד שם על הפודיום בקטר הכי גבוה שרק אפשר אנחנו מתאמנים מאוד קשה מבחינה פיזית אנחנו לא באמת מתאמנים אבל אני בטוח שאני יכול להגיד לך עצמי אני מרגיש את זה, אני מאוד רוצה, וחרתי לעצמי שזה לא משנה באיזה מצב פיזי אני מגיע. כל עוד בפנים אני יודע שאני אגיע להילחם, אז הצלים יהיו על הצד הטוב ביותר, אני מגיע לו, אני אין לי כל כך מיני תחשויות שהייתי ב-40% מהיכולת, אז אני יודע שאני אגיע לשם, כמו שאני צריך להגיע, להילחם, לוותר. בשבילי, בשביל המשפחה שלי, בשביל החברים שלי, בשביל מי שמאמין בי, בשביל המדינה שלי, גם כשאנחנו לא כל כך מאוחדים, לתת כל דבר שגם יתייחד אותנו, זה גם יכול להיות משמעת. זה משהו שאפשר. מן הסתם אנחנו כנבחרת כמו כזה גם יחד, גם בתחרות. אבל זה המצב, אנחנו מקבלים אותו. מתכוננים למשימה שלנו. יש לנו משימה. את העולם, ביחדים, זו הגזרה, נמצאת כבר. נכון, חודש מים, חודש יום הולדת. לא, אני כולי צמרמרות, אני באמת מרגיש שאני מתכוון לשם, שאני מאוד רוצה את זה. אני משתדל להתמקד במה שאני צריך, להילחם, לעבור קרב, קרב, לחשוב על הסוף. התוכנית שאיתה אני מגיע. אני חושב שהדרך שם היא ארוכה. יש המון קרבות לעבור, אליפות עולם זה יום משוגע שצריך לנצח את הכי טובים בעולם, זה לא קרב, שניים, שלושה, זה יכול להגיע גם לשבע קרבות. אני מתכונן, נגיד יום גיהנום, עם סיום הטוב. בהצלחה.